יום שני באדלינה, השעה 11 בבוקר, אפנן בא להתחיל את השבוע. אין לי כוח. קרם חצין. אין לי כוח, אני עייפה, אני גרה עם ההורים בת 38, אין חיים. אני אוהבת לעבוד, להיות בבית. אין לי כוח. אני עייפה ואני לא אוהבת את עומרי. כי הוא כל היום עושה לי רעש, מפריע לי לנוח. ויסם. מתן, אני אוהבת את מתן. מתן תמיד עושה את העבודה במקומי, מביא לי את כל הצלחות. פופה, אני קרואה לה בלתחת. אני רוצה שיזן אותי. אני אפנן, בת 38, גרה עם ההורים ב... כפר אבו פאקיו. הוא יסב. הוא יסב. אוקיי, רגוע יותר. זוז, פאקיו, פאקיו, פאקיו. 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 אפנה אני לא יודעת כלום. אני נשאר 10 שנים פה, אני נשאר בקבע, אני לא הולך לשום מקום. אפנה אני אישה קשה, אפנה אני אישה ממורמרת.